טוב, ערב טוב לכולם, אלה שפה והחברים שלנו בבית, יהודה ובזיז ורן מאשקלון ושוקי משעלבים וכל החברים הטובים שלנו, רן מאשקלון הצדיק. אתם יודעים ששיעור שעבר אני אמרתי שזה, היה הקפה, המחם לא חימם טוב. אז אמרתי לכם, חבר'ה, מה קורה עם הקפה? למה זה לא מחמם טוב? בינתיים תקנו את זה, רן, הכל בסדר? אז למחרת אני רואה בפלאפון שלי, בביט, העברה 200 שקל לצורך מיחם. אנחנו עוד מעט, יהיה לנו צופים מכל העולם, אז אנחנו נגיד, שמוע, ישיבה קצת קטנה, היינו צריכים פה איזה 3 קומות. העברה בביט, 3 מיליון דולר. האמת שתמיד אני חושב שכל דבר צריך לבוא בזמן שלו. לפעמים שמגדילים משהו מהר, זה לא טוב. תתאמן קודם, כמו דוד המלך, תתאמן על הכבשים קודם כל, תראה איך אתה רוצה אותם, אחרי, התאמנת טוב, יאללה, תהיה עכשיו, תראה את עם ישראל. גם אנחנו, תתאמנו על עצמכם, כאילו תהיו בני אדם, תתחילו להכין את תורת הגאולה, ברגע שזה יהיה מוכן, טרח, זה יפרוץ לכל העולם. אני רוצה, טוב, יאללה, אנחנו ממשיכים, אנחנו דיברנו על העניין של החן הקדוש, החן של עם ישראל, שעל ידי החן מתקבלות כל התפילות והבקשות, וזה דבר מאוד משמעותי, ורבנו מלמד אותנו איך זוכים לכן תורה א' בחלק ראשון. רבנו מלמד אותנו איך זוכים לכן, דיברנו קצת על החוכמה ועל השכל, להסתכל בשכל של כל דבר. ראינו שמחמת שהשכל, אור השכל גדול מאוד, אי אפשר לזכות עליו כי אם על ידי בחינת נון, שזה המלכות, לפני שמש ינון שמו, דיברנו קצת על הצבעים של הפיל, או הצבעים של האבטיח מבפנים ומבחוץ. זוכרים? יופי, אז הגענו בעצם, אני רוצה לקרוא עוד כמה שורות, אני אגיד לכם שני דברים שלי לפחות התחדשו, אפילו שאת התורה הזאת למדתי הרבה פעמים, אבל זה פלא פלאות, פתאום פאזה שלמה שנפתחת, וזה כלום עוד, כן? אתם יודעים, רבי נתן, הבן שלו פעם כתב פירוש נפלא על המעשה מעבדת בת מלך, אז רבי נתן כותב לו, הפירוש שלך הוא נפלא מאוד, וזה וזה וזה, ובסוף הוא כותב לו, אבל זה עדיין רחוק מאוד ממה שמתנוצץ בליבי, וכל שכן ממה שהתכוון אליו רבנו הקדוש. הוא אמר לו, קודם כל זה פירוש נפלא, אבל זה עוד... אתה עוד שרבנו באמת צריך להבין שזו השגה עצומה, עליונה. בתורה ו' רבנו טיפה פתח את זה. אתם זוכרים? אחרי שהוא גמר את התורה, הוא אמר, מי יכול להסביר לי איך כל כתבי הארי, כל הכוונות של כתבי הארי לחודש אלול, מרומזות במה שאמרתי. והוא פתח את זה, ויראה איך זה, איך זה, הכל כתוב. אתה עוד שרבנו זה השגת אלוקות, באמת צריך להבין שזו זכות גדולה. בגלל שהצדיק הזה ירד בדורות האחרונים, אז זה כזה, אנחנו רגילים לסווג הכל לפי ראשונים ואחרונים, אז זה כאילו אחרוני האחרונים. אבל על הארי הקדוש, הבית יוסף אמר, הרי אלו, הם היו מחותנים. אז בשבע ברכות, הארי אמר איזה דרשה, אז הבית יוסף אמר, זה לא נשמה בכלל, הוא אמר, אני לא יודע אם הוא יישאר בחיים הרבה זמן. הוא אמר, זה נשמה בכלל לא מהדורות האלה, הוא אמר, זה גם לא מהדורות של, לא יודע, זה אולי מימי הנביאים משהו. יש לפעמים כזה מין, שהקדוש ברוך הוא מרחם על עם ישראל, והוא מוריד פתאום צדיק, שהוא בעצם צדיק עצום ונורא, מוריד אותו לתוך החושך, כי דווקא צריך עכשיו... טוב, אז אני רוצה להמשיך מהמילה אבל, ואז אני אגיד לכם כמה דברים נחמדים. אבל מי שאינו מקשר עצמו, אל השכל והחוכמה והחיות שיש בכל דבר, זה בחינת עשיו, שביזה את הבכורה, כמו שכתוב, ואיבז עשיו את הבכורה, דהיינו השכל כנ"ל, ראינו שלמעלה רבנו הסביר למה יעקב כל כך רצה לקנות את הבכורה, כי הבכורה זה השכל, זה הראשית. תמיד הדבר הקודם, השכל הוא תמיד קודם לדבר בעצמו. בסדר? מה שהקדוש ברוך הוא רצה מהבריאה זה קדם לבריאה. הנשמה, שהיא הדבר המשמעותי יותר, היא קודמת לגוף. וזה וכן הלאה בכל הדברים, כן? אבל עשיו, לא רק שהוא לא מעניין אותו השכל, הוא מבזה את הבכורה. בחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה כי אם בהתגלות ליבו. וזה בחינת מלכות הרשעה, בחינת לבנה דסית רחרה, שעלה נאמר וחפרה הלבנה. פילי, פילי, פלאות. אז בעצם יש פה המון מה לדבר, אבל קודם כל בוא נגדיר. אתם יודעים מה עוד שורה אחת? אומר רבנו, וזה בחינת יצר טוב ויצר הרע. כי היצר טוב נקרא מסכן וחכם. אוקיי, נגיע לזה. זה יצר טוב ויצר רע, בגדול. אומר רבנו, שני כוחות שעובדים באדם. כוח אחד שרוצה להבין, הוא שואל למה. לא מה, אלא למה. למה העולם? למה באתי לעולם? מה התכלית של כל דבר ודבר? מה אני אמור? למה אני אמור?
מה אני אמור להבין מהסיטואציה הזאת שפוגשת אותי? בסדר? זה יעקב אבינו. עשיו, להפך. הוא לא רוצה לדעת למה. הוא רוצה עכשיו לחוות. הוא לא יודע מה זה אומר. לא מעניין אותו מה זה אומר. הפוך, תראו מה עשיו אומר. הנה, מה עשיו אמר? הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לבחורה, נכון? הפשט הפשוט, שאמר במילא נמות. כביכול, מכאן כפר בתחיית המתים וכו'. אבל אפשר להסביר את זה בעוד אופן. להגיד שהוא אמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה? הוא אמר, זה הורג אותי. אני אוהב לעשות חיים. אצלי לעשות חיים זה לשכוח מהדבר, מהשכל שמאחורי הדבר. אני רוצה דווקא לא לדעת את מה שקורה, לא רוצה לדעת את השכל, זה פוגע לי בחיות, זה הורג אותי. פוגע לי בחיות, כי החיות שלו, כמו שדיברנו שיעור שעבר, היא נובעת ממשהו אחר לגמרי. זה חיות, באמצע המשפט, זה חיות שהיא נובעת מההתעלמות מהשכל. איך אומרים היום על בן אדם שהוא מדומיין? חי בסרט, נכון? מה קורה בסרט כשמדליקים את האור? הייתם פעם, בטח לא הייתם אף פעם בסרט, בקולנוע, זה רחמנא ליצלן של זבן. אין סרט, נכון? ברגע שמדליקים את האור, אין סרט. יש דברים... אתה נוקם על שיעור שעבר, שאמרו את השם שלך ב... האור, יש התרחשויות שהאור מפריע להם. תיכנסו, אל תיכנסו, אבל אם בן אדם נכנס לאיזה פאב שאנשים יושבים בחושך, תדליק את האור, תראה את התגובות. מה, מי, מו, למה ידלק? מה הבעיה? תשתו פירה באור, למה בחושך? בגלל שיש דברים שרק החושך מאפשר אותם. ההתנהלות של עשיו, זה התנהלות שהיא אפשרית דווקא בחושך הרוחני. כשהשכל מאיר, זה בלתי, זה לא, יש דברים שאי אפשר לעשות אותם. עכשיו אני אגיד לכם, תמיד לכולנו יש יצר טוב ויצר רע. בסדר? יש לנו רצון לדעת פנימיות, לדעת מה, לדעת למה, להבין את הנמשל מתוך המשל. לא לחיות את המשל סתם בצורה רדודה. ויש בנו גם כוח כזה שאומר לנו, עזוב, עזוב שכל, תן לי, זה פוגע לי בחיות. אז אפשר לדון איזה כוח הוא יותר חזק, נכון? בעולם אומרים, וואו, יצר רע הוא כזה חזק, אני רוצה להודיע כאן נחרצות. שהכוח החזק שלנו זה ישראל, זה לחפש את השכל שבכל דבר. אתם יודעים איך רואים את זה? רואים שיהודים, כדי שהם יוכלו לראות, לחיות חיים של הבל, הם חייבים להחליש לעצמם את השכל. על ידי אמצעים חיצוניים. סמים, אלכוהול, סוגים אחרים של טשטוש, חייבים לדפוק לנו, כי השכל הוא חזק מדי. הוא שואל אותך, בסדר, אבל מה אתה עושה פה? וגם אם כל זה לא עוזר להם. גם אם כל זה לא עוזר להם. השכל מתעורר פתאום. כי השכל אצל היהודים הוא מדהים, באמת. אתם יודעים, בחוץ לארץ, לפעמים אתה הולך, אתה רואה בנם מחרחר ברחוב, נפל, מחרחר, אף אחד לא ניגש. פה בארץ, תראה, משטרה, חבר'ה, להתרחק, חפץ חשוד. מה עושים כולם? באים לראות. רוצים לראות איך נראה חפץ חשוד. היהודי הוא כאילו, מעניין אותו, וואו, חפץ חשוד, איך הוא נראה? איך יהודי, מה יהודי עושה כשהוא רואה ספסל שיש עליו שלט, צבע טרי, לא לגעת? הוא נוגע, למה? הוא מעניין, רגע, מעניין אם זה צבוע, אם השלט פשוט נשאר פה מזמן, והצבע כבר התייבש, או שזה באמת שלט שתלו אותו עכשיו. זה בסדר, לא בסדר. לא בסדר, זה נפלא. לא, כלפי מי שצבע את הספסל זה לא יפה לעשות לו את זה. לא. זה הגדולה של עם ישראל, הם מתעניינים. הם לא יכולים, הם לא באו לעולם סתם בשביל לחוות כמו עשיו. לא בטוח שתמיד את זה. לחפש את השכל? לגעת בצבע. לגעת בספסל, כאילו נתקעת במשל בלי להבין את הנמשל? לא, זה לא תמיד זה בסדר, כאילו, קיצור. מה אני טוב מסתכל על כל דבר, כאילו לנסות ולהתעניין בכל דבר שלו? למה לא? מה קורה לפעמים? נכנס יותר מדי עמוק שאתה לא... גם רבנו נדבר. לא, אתה אף פעם לא... אף פעם הבעיה זה לא הכוח של ההתעניינות בשכל. יש דברים, למשל, שהתורה אומרת לך לא... לא להיכנס לשם, מה שאסור על פי השולחן ערוך, זה משהו אחר. ואז זה השכל האמיתי, זה השכל היותר עמוק. יש דברים שהשכל היותר עמוק זה לא להתעניין. ואני רק רציתי להוכיח מהמציאות שכולנו מכירים אותה, שעם ישראל יש להם מאוד חזק, לא סתם אנחנו נקראים עם ישראל, על שם ישראל, אבינו, שהוא כל העניין שלו זה להסתכל בשכל של כל דבר. אוקיי? עכשיו שני חידושים אני רוצה להגיד לכם, וגם להגיד אותם ביוטיוב, וגם לעולם כולו. ואחד הוא אני, אתם יודעים שאני משתדל מאוד לא לדבר על אקטואליה, אבל
לא, באמת אני משתדל. אבל, אבל עקב מה שקורה בעולם, הבנתי עוד משהו, לגבי, תמיד מקשרים את העניין הזה שלא יחפוץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו, שזה עשיו, שהיה צד נשים תחת, מתחת בעליהם, נכון? משהו מאוד שקשור לתאוות גשמיות. כמו בן אדם שהשכל, אדם הוא מאוד שמן ורוצה לעשות דיאטה, ואז השכל אומר שהוא צריך לא לאכול דברים משמינים, אבל פתאום בא לו עכשיו כאילו לאכול איזה עוגה משמינה, מה נהיה? בא לו לאכול איזה עוגה משמינה, ועכשיו לא חפוץ כסיל בתבונה, כי הוא אני רוצה לאכול. בסדר? או לחילופין, באדם בא לו לכעוס, והשכל אומר, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, ומה, על מי אתה כועס? הרי זה הכל בהשגחה מאת השם. לא מעניין אותי השם עכשיו. בא לי לכעוס. בסדר? זה כאילו העשיו הרגיל, העשיו הרגיל של כולנו. פעם ראשונה התבוננתי, זה דבר מאוד פשוט, כן? מאוד פשוט, אבל בכל אופן צריך להגיד אותו. שמתי לב שלפעמים הכסילות הזאת היא לא דווקא על דברים של תאוות ודברים רעים. לפעמים הכסילות היא מתלבשת במצוות. כמו שרבנו אומר, אני רוצה לקשר את זה מה שרבנו בסוף התורה, שהיצר רע, מתחזה כצוציצה דנורא חיברתא ברישא, כי היצר רע מתלבש עצמו במצוות, נכון? אז תמיד מסבירים, כאילו, איזה מצוות, הוכח תוכח את עמיתך, אני כאילו מקנה קינת השם צוקות, אני רוצה להגיד חידוש. טיפה פרובוקטיבי, אבל קבלו אותו בתוך, בתוך מידות. לפעמים, היצר רע מתלבש לך במידות, שאתה לא רוצה להבין את השכל של מה שקורה מסביבך. אתה לא רוצה לקרוא נכון את המציאות, וזה מתלבש לך במצוות שבעצם זה כסילות. למשל, אני אסביר לכם. בואו ניקח דוגמה פשוטה שכולנו נסכים איתה ולא יהיה לנו בעיה איתה. מלחמת העולם השנייה, הנאצים רוצחים, התחילו לעשות מהלכים. היו הרבה יהודים שאמרו, אני לא מאמין שאומה מתורבתת כמו הנאצים יוכלו לרצוח בני אדם. מה זה, כסילות או שכל? תגידו לי אתם. לא בסוף, זה מההתחלה זה כסילות. מה זה אני לא מאמין? עכשיו בוא נלך עוד צעד. לפעמים באדם בסיטואציה מסוימת אומר, אני לא מאמין שדבר כזה יכול לקרות. וזה קורה. זה גם סוג של התעלמות מהמציאות. הייתי בדיוק בחוברת הזאת של הרב פרומן, שאמר דבר נחמד, שכשאתה מתעלם מהמציאות, אתה מתעלם מדבר השם. הרי המציאות זה דבר השם. זה לא כזה פשוט. להגיד, אני... זה לא תמיד שעשיו אומר, עזוב אותי עכשיו ולא לקרוס. אני רוצה בלי לקרוס. זה לא תמיד מתחיל בבלי. לפעמים זה מסירות נפש. אני מוסר נפש על האמונה שיהודי לא מגרש יהודי. מה לעשות? היה לנו צדיק עצום ונורא, גדליה בן אחיקם. שאנחנו כל ג' תשרי, אנחנו עושים צום בגלל מה שקרה איתו. שהוא לא האמין. באו ואמרו לו שיש יהודי שרוצה להרוג אותו, ועשה הסכם עם מלך הרע. הוא לא קיבל את זה. סוף הרגו אותו ועוד את כל מי שהיה שם, וגם 80 מי שבאו לבקר אותו, וכתוב בתנ"ך, המתים אשר ימית גדליה בן אחיקם, הגמרא אומרת, הרי הוא לא הוא ימית, הוא אומר, נכון, הוא לא ימית, אבל בזה שהוא לא קיבל את מה שאמרו לו, אמת הוא בגללו, נחשב כאילו שהוא הרג אותם. וזה צדיק אמיתי. אני אומר, יש כוח כזה, הכוח של עשיו זה לא רק להתעלם מאיסורי תורה, זה גם להתעלם מהמציאות. זה החידוש, חידוש ראשון, בשביל שזה לא יעלה, אני מוכן להגיד את זה בשם הפרומה, שהוא אמר שלהתעלם מהמציאות זה להתעלם מדבר השם. דבר השם זה לא תמיד רק במצוות, דבר השם זה גם במציאות. המציאות מדברת ואומרת משהו. אם אתה בוחר לעצום את העיניים ולהתעלם ולהמציא כל מיני, לטייח את המציאות עם טיח ושפחתל וכל מה שצריך, בשביל שהיא תסתדר לפי ההנחות יסוד שלך, זה לא מצווה. זה יצר הרע שמתלבש במצווה. למה? הראיה, כי בסוף יכול להיות שמלא אנשים ימותו בגללך. זה מתלבש במצווה. אני לא, מה המצווה? הגמרא אומרת, לומדת מהסיפור של גדליה בן אחיקם, אז הגמרא אומרת, היי לישנה בישה, אף על גב דלא באי למקבל, למיכה שלמי באי. אפילו אם אתה לא רוצה לקבל את זה, יש לך מצווה, אבל אתה צריך לחוש לזה. תחשוש, אמרו לך שרוצים להרוג אותך, אל תאמין לזה באמונה, אבל שים קצת שומרים שישמרו. בהרבה דברים, האדם זה מתלבש לו כאילו במין מצווה כזאת. אני לא יכול להאמין על יהודים דבר כזה. לא יכול להאמין. מה, מאיפה הבאת את זה? אין כזה דבר. בוא, הקדוש ברוך הוא לא ברא אותנו כדי להיות. אני מתכוון, הכסילות הזאת היא לא תמיד נראית כמו כסילות. היא לא משהו שאתה יכול תמיד להעמיד אותו מול התורה, וזה יצא לך כסילות. זה יכול להיות גם כסילות
שהיא נראית, היא מתלבשת בכלים תורניים, היא מתלבשת במצוות. עזוב, אנחנו לא, זה לא יכול לשנות. כן, אמרתי את זה קודם. אתה רוצה, תסתכל בספר, זה לא הנושא של השיעור, כן? נושא של השיעור הוא, חידוש א', הכסילות הזאת, עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו יותר עמוק בזה. עשיו, ו... מה זה? עשיו, ותרבות עשיו, היא לא רק שהוא מתנהג ככה. זה האג'נדה שלו. הוא גם מלמד אותנו ככה. אם אתה מכניס אותו לבית ספריך, זה משהו שהוא מלמד אותך. כל אחד והזה שלו, אם אתה מרגיש ככה זה ככה, זה משהו באוויר, משהו, הדבר הזה של לא להסתכל ברור על המציאות, לא להיות מפוקח, זה תרבות של שחרון חושים, עשיו. גם על ידי אמצעים חיצוניים, וגם על ידי מין לעוף עם השחרון חושים, ולהתעלם מהמציאות. והיהודי הוא לא ככה, היהודי הוא מסתכל מאוד ברור על המציאות. מתוך המציאות, איך שהיא באמת נראית, מפה אני מתנהג הלאה, כדי להפוך את העולם למקום יותר טוב, להפוך את העולם, אבל כדי להפוך את העולם למקום יותר טוב ויותר יפה, ובאמת העולם המושלם שאנחנו רוצים שהוא יהיה, אתה צריך קודם כל להכיר את המציאות. כן? מישהו פעם אמר לי בהקשר של איזה ספר, שהוא חושף קצת דברים לא יפים שנעשו בהיסטוריה. בסדר? אני לא אכנס יותר מדי לפרטים. אז הוא אמר, אני מרגיש שזה פוגע לי באהבת ישראל. אמרתי לו שאני חושב שאהבה, אם בן אדם תהיה לו אישה לא חכמה בכלל ולא נחמדה בכלל, והוא יאהב אותה אהבת נפש בגלל שהוא יאהב אותה, כי אשתי היא האישה הכי חכמה בעולם, היא גאונה. והיא גם, מה זה נחמדה? ואהבה... זה עלול להיות אהבת אדם. כן, נכון, זה ממש. זה לא עלול להיות, זה אהבה תלויה בדבר, אבל היא גם לא תלויה בדבר, היא תלויה בשקר. אתה לא אוהב אותה. אתה פשוט לא מכיר אותה. אתה המצאת לך, כמו שרבנו אמר, כן, שעליו לא חולקים. הוא אמר, הם ציירו לעצמם דמות, והם חולקים עליה, אבל עליי לא חולקים. שמעתי פעם מהרב גד מבת עין, שאמר דבר יפה, הוא אמר שגם בחסידים. הוא אמר, יש לפעמים כאלה שציירו דמות, והם חסידים שלה, אבל זה לא רבנו. אז גם פה, הבנם צייר דמות של איזו אישה, שאותה הוא כאילו אוהב, אבל זה לא אשתו. אתה לא מכיר אותה בכלל. כן, זה נחמד הדיבור הזה, נכון? אתה צריך להכיר בשביל... ככה בכל הדברים, אתה צריך... כדי לאהוב את העולם, אתה צריך להכיר אותם. אתה לא יכול להגיד, אין רשעים, אין המלאכים, כולם סבבה. אברהם אבינו יודע בדיוק מה קורה בסדום. ואף על פי כן, הוא אמר, אולי יש שם איזה צדיקים. אתם מבינים? ממקום מאוד מאוד מפוקח. זהו, חידוש א', חידוש ב', יש משהו שאמרתי אותו בשבת בבוקר בקידוש, אבל אנחנו נחזור אותו לצורך החברים שלנו, איש איש בביתו, ולצורך הדורות הבאים וכו'. הנכדים שלכם שירו שסבא למד בישיבה, אז תמיד היה לי קצת קשה, תמיד אומרים בשם הארי ז"ל, הארי הקדוש, שלסבא הייתה בחינה שבבחינה מסוימת הוא היה יותר גבוה מיעקב. עכשיו, יש דרשנים שאוהבים, אוהבים את החומר הזה, את הדברים האלה. אתה יודע, כתוב, הצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, יש כאלה שאוהבים, והרשיעו את הצדיק והצדיקו את הרשע. שיש להם מין משנה תורנית כזאת, להוציא את הצדיקים כאלה קצת לא בסדר, ולהוציא את הרשעים טובים. אז תמיד זה מרגיז כשמזכירים את זה, כי מה עשיו, רוצח, אונס, זה, מה זאת אומרת, היה לו בחינה יותר גבוהה מיעקב? אז השבת הזאת זה הסתדר לי פעם ראשונה. שימו לב, תכינו את הכלים, פיתחו שערי הלב, חולו וחולו. לא, באמת. הרבה אומר שהבחינה של עשיו, לא, כי יש לזה גם המון נפקמינו. הרבה אומר שהבחינה של עשיו, זה לא יחפוץ ציל בצבונה, כי היא בהתגלות ליבו. הוא לא עובד עם השכל. לפי מה שהלב מגלה לו. יש בחינה, שאם אדם עובד את השם יתברך, בהתגלות הלב, אם אדם זוכה ללב, טהור, ברא לי אלוקים ורוח נכון חדש בקרבי, והלב שלו מדבר את דבר השם, לך אמר לי מי, בקשו פניך השם אבקש, זה יותר גבוה מאשר כשהוא מבין בשכל. למשל, אם אדם יש עכשיו מצווה, והוא אומר, וואו, שווה לעשות את המצווה הזאת, כי אם אני לא עושה אותה, אני אקבל עונש, ואם אני עושה אותה, אני אקבל שכר. זה שכל, שכל עמוק ונפלא, הלוואי שנזכור תמיד את השכל הזה. אבל אם בן אדם עושה את המצווה כי הוא אוהב את השם, בכלל בלי גבולות, פשוט הלב שלו בוער לשם. והחידוש הוא שהוא גם יעשה דברים שלפעמים הם לא כתובים.
אבל הוא עושה את זה ממקום של בהירה לשם, זה יותר גבוה. רק שמה? תמיד הבכור זה יעקב. אתה לא יכול להגיע, אתה לא יכול לסמוך על הבהירה של הלב, אתה לא יכול לסמוך לפני שאתה נתת את הבכורה לשכל. בגלל זה, עשיו הוא לא זכה. הוא מההתחלה רצה ללכת עם הלב. ואז מה הלב שלו אמר לו? לאנוס נשים נשואות. אבל יעקב, שזכה קודם כל להקדים את הלב, וישב פה בישיבה בצפת 14 שנה, ולמד פה בבית המדרש השם ועבר, 100 מטר קו אווירי מפה, 200 מטר. והוא הכין את עצמו, אחרי זה, כשהוא יצא, הוא יצא אל העולם, ואז הוא היה צריך להיות 21 שנה אצל לבן, אחרי זה הוא היה צריך להיפגש עם עשיו, ובסוף עם מי הוא נלחה? עם השר של עשיו. באמת השתנה לו השם, מיעקב לישראל, על שם המלחמות שהוא נלחם, הוא כבר, להילחם מלחמה זה כבר סיפור אחר מאשר להבין, זה כבר, לפני זה רואים שיעקב ברח תמיד, הוא תמיד ברח מעשיו, ברח, הוא כאילו תמיד היה בורח, כשהוא נהיה ישראל, הוא כבר לא בורח משום דבר, הוא פה, לי ראש, ישראל זה לי ראש, ישר אל, הוא כאילו, הוציא את עצמו מהכוח אל הפועל, ואז ממילא עבודת השם שלו הפכה למשהו אחר, למשהו שהוא באמת כאן ועכשיו, כמו עשיו, עשיו זה לשון הווה, הוא כאילו עשוי, הוא עשוי, הוא עושה רצון קונה והיה אמור להיות, במקור. יעקב זה משהו על שם העתיד, הוא פעם יעקב, כמו שמות כאלה על שם העתיד, כמו יפתח, כמו יריב, כמו דברים שיקרו בעתיד. יצחק, זה על שם העתיד. ככה הוא היה יעקב, בסוף הפך לישראל, שזה משהו אחר גם. חשבתי באמת שזה נפלא מאוד, שכתוב שכששמואל, הקדוש ברוך הוא שלח אותו למשוך למשיח את מלך ישראל, את מי דוד המלך. בהתחלה היה את האחים של דוד, ואז הוא אמר לו, זה לא. האדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. ואז כשדוד בא, כתוב ששמואל ראה אותו שהוא אדמוני. אז הוא נבהל. על מי נאמר אדמוני? לצייר ראשון אדמוני. כולו, כעדרת שיער. כלומר, איך זה יכול להיות? זה המשיח, אדמוני. זה שופך דמים. אז כתוב במדרש, שאמרו לו, אדמונים יפה עיניים. עיניים זה על שם החוכמה. חזר אומרים על הסנדרין, אבל זה על שם החוכמה. הוא אמר לו, אל תראה אותו שאדמוני. הוא זכה להיות גם אדמוני. הוא יפה עיניים, העיניים שלו רואות נכון. הוא רואה את השכל שבכל דבר, וגם יהיה לו כוח להחריט את כל שונאי ישראל. כי הוא, עם האדמוניות הזאת, עם הכוחות האלה, שהוא יכתוב ספר תהילים עם הכוחות האלה. אף אחד לא כותב ספר תהילים ממקום ישנוני כזה או שחלטני. ספר תהילים זה בעצם שבוער לשם, צמה לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ יב אף בלי... ראיתי פעם באיזה מדרש שדוד המלך, הוא היה, נכון שהוא היה מתנמנם כשנת הסוס, הוא לא היה ישן בלילות. ראיתי פעם באיזה מדרש שהוא אומר, זה לא שדוד היה שם שעון, קם, מחבא אותו, קם, זה מאבק קשה. לא, הוא אומר, על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי. זאת אומרת, כדרך האוהב, שהוא לא יכול להירדם מרוב אהבה. כן? באהבה נפולה, באהבה פשוטה. הוא לא נרדם. הוא היה אומר, יאללה, טוב, יאללה, אני חייב לישון, לא ישנתי כבר... מה זה? שזה עניין. עברת עכשיו על לא תיקום. שימו לב. זה לא שהוא היה אומר... הוא היה אומר, טוב, אני חייב לישון, לא ישנתי יומיים, הולך לישון, אבל לא נרדה, אומר, וואי, אני חייב להגיד איזה מזמור לשם. קם, לוקח את הנבל, או את הכינור, או את מה שלא יהיה, ואומר איזה מזמור לשם. זה דוד המלך, אתם מבינים? אז באמת, זה הבחינה. כשזוכים, הבכורה היא ליעקב, ללכת הרבה עם השכל, ולהסתכל בשכל של כל דבר. אבל יש שלב שבו אתה מתחיל להיות, הלב שלך נהיה לב קדוש וטהור. וזה גם הסוד שרבנו אמר, רק אני מסיים את הקישור, שרבנו אמר, בתורה קפה, רבנו אמר שלעץ הרע ראוי להמציא לו שם חדש, לקרוא לו כוח המדמה. כי אמר בעצם מה זה עץ הרע? זה הדמיונות שלך. מה זה הלב? זה הדמיונות, מה שליבו, בהתגלות ליבו. אבל רבנו אמר שכשכוח המדמה הוא על תיקונו, זה נהיה ביד הנביאים אדמה. זה רוח הקודש. זה יותר גבוה משכל. אז זה לא שעשיו, עשיו היה אדם בזוי מאוד, הוא עשה דברים נוראים. אבל הבחינה הזאת היא של לעבוד את השם מעל השכל. זה המדמה על תיקונו. זה נבואה, זה משהו אחר לגמרי. זה גם, עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו, זה השאיפה שלנו. אנחנו כולנו רוצים להפוך להיות ישראל, לקבל את הכוח הזה של הלב שעובד לכיוון הנכון.
הרי למה אנשים נופלים בעבירות, רחמנא ליצלן? כי הם רוצים להרגיש את הלב כבר זז. משהו מרגש. רוצים להתרגש. מבינים בשכל הכל, אבל הלב לא במקום. אבל צריך לך סבלנות. הרבה הרבה מאבק עד שאתה נהיה ישראל. אתה הרבה זמן תהיה עוד יעקב עד שאתה נהיה ישראל. רק על שם העתיד אתה נקרא. אבל כשזה מגיע וידעת היום, והשיבות על לבביך. בסוף זה מגיע אל הלב פתאום, ואז שהלב נפתח, זה נהיה סיפור אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה נהיה אהבה שבדעת. זה אהבה עצומה ונוראה. שם כל הגאולה, שם התיקון של הכל. אמרתי את זה למישהו, אז אמר לי, שאולי בגלל זה יש כאילו איזו משיכה קצת לתרבות אדום. כי יש להם משהו מחובר, יש להם משהו שהלב, נגיד, יש גויים שכותבים לך פתאום איזה שיר, איזה ניגון, ואתה רואה שזה, הוא מחובר, יושב שם טוב. הוא כתב מהמקום שהוא נמצא, זה לא מקום פה, איפה שאתה אמור להיות ואתה לא נמצא, הוא לא אמור להיות שם. הוא פה, איפה שהוא אמור להיות, ומשם הוא כותב ניגון. זה נשמע טוב, זה נשמע מחובר. אתם מבינים? כן, בכבוד. נכון. יש מדרש שדוד שאל את השם, למה אני לא בונה את המקדש? אז הוא אמר לו, כי דמים רבים שפכת. אז דוד אמר לו, כלום, אז זה חטא? חטאתי? אז הוא אמר לו, חייך שאינם בעיניי אלא כצבי וכיחמור. כלום, לא חטאת בכלל. אתה עשית הכל, זה מלחמות השם. אני חותם לך על כל פעולה של דין שעשית, שהיא באה מהיפה עיניים שלך, כן? אז הוא אמר לו, אז אם כן, אז למה לא? אז זה מדרש מדהים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה תבנה את בית המקדש, הוא יעמוד לנצח, אי אפשר יהיה להחריב אותו. אז דוד אמר לו, אז יפה, שיעמוד, אז אמר לו, לא, אבל יגיע הזמן שיחטאו, ואז אני חלק חמתי בעצים ואבנים, אבל אם זה יהיה בית המקדש שאתה תבנה, אז אי אפשר יהיה להחריב אותו, ואז חלילה, זה פלא. למרות שברור ששלמה, הוא היה חכם באדם, אבל ברור שהיה לו גם לב עצום ונורא. מה הוא ביקש מהשם יתברך? מה הוא ביקש מהשם יתברך? נתת לעבדך לב שומע, נכון? הוא ביקש על לב, בקיצור. צריך לראות את הפסוק בדיוק. כשהוא, השם אמר לו, המליך אותו למלך, הוא אמר, רק מבקש דבר, תן לי לב. שכל יש לי המון. תן לי לב. להרגיש, לדעת. היה לו, היה איש מאוד של לב. לב עצום. חלך, חתן עם 1,000 נשים, אתה צריך לב ענק בשביל זה. לא, אם אתה באמת רוצה לאהוב אותם, ואפילו לקרב אותם, אפילו שהם הכי רחוקות, כל מיני זה, צריך לב ענק. טוב, זה שני החידושים. עכשיו, אני רוצה לדייק לכם דיוק שתמיד אני אוהב להגיד אותו פה, בשם הרב מיצ'רין, בספר פרפראות לחוכמה. הרי מביאים פה את הפסוק, רבנו מביא, בעצם, צעד אחורה. רבנו אומר שאי אפשר לקבל את אור השכל בלי המלכות. זוכרים, דיברנו על זה. אור השכל זה אור השם יתברך, אבל אנחנו לא יכולים להשיג את השם יתברך ישירות. אנחנו יכולים להשיג אותו רק את החוכמה האינסופית שלו, איך שהיא מתבטאת בתוך צמצומים. צמצומים זה התורה והמצוות, צמצומים זה הבריאה, שדרך הבריאה אנחנו משיגים, אנחנו יכולים לראות את הבריאה ולהבין שיש בורא. אנחנו יכולים ללמוד את התורה ולהבין שכלים, ואז להתקדם עם זה. ועשיו, זה העניין של לבנה, זה קדושה. ועשיו רבנו מביא פה, שזה בחינת לבנה דסית רחה, שעליה נאמר, וחפרה הלבנה. שואל הרב מיצ'רין, הוא אומר, המשך הפסוק זה, ובושה החמה. אז הוא אומר, רגע, אז יש גם חמה דסית רחה. אומר הרב מיצ'רין ככה, תשמעו איזה יפה זה. הוא אומר, כל אדם מסתובב בעולם עם השכל הפרטי שלו. כל אחד לפי מה שחננו השם, בן רב, בן מעט, יש לו את השכל העצמי שלו. והשכל העצמי שלנו לומד לנו הרבה דברים. עכשיו, תרחיש א', אדם הולך ברחוב, נגיד שהוא לא אדם דתי, רואה חבדניק, אומר לו, אחי, הנחת היום תפילין. עכשיו, אם הוא ילך עם השכל הפרטי שלו, הוא יגיד לו, תשמע, מה יעזור לי לשים עכשיו שתי קופסאות מאור עם כמה פרשיות בפנים, מה, בשביל מה? פה, בשלב הזה, יש לו אפשרות לשים את השכל העצמי שלו בצד, ולפעול ולהפוך ללבנה. פה במקרה הזה זה לבנה דקדושה. אתה יודע מה? אני לא יודע מה התפילין, אבל אני עושה, אתה אומר לי שהקדוש ברוך הוא ציווה על זה, אני מאמין שיש בזה שכל. אני לא מבין את השכל הזה, אני מאמין בו. ואז אני עושה, מניח תפילין. דרך אגב, זה לא כי מחבדניק, גם אנחנו כל בוקר שאנחנו מניחים תפילין, זה אותו דבר, אותו מנגנון. אתה מניח תפילין, עכשיו התפילין האלה,
הם מחוברים לחוכמה האינסופית של הקדוש ברוך הוא. כשהקדוש ברוך הוא ציווה להניח תפילין, יש בזה חוכמה אינסופית. אפילו שיש טעמים על פי פשט, יש טעמים על פי סוד אפילו, זה עדיין רק טעמים. באמת המצווה זה אלוקות, זה אור אינסוף. עכשיו, ברגע שאתה עושה את הפעולה הזאת, מה הפכת? הפכת ללבנה. מאיר בך עכשיו אור שהוא הרבה מעבר. זה אור השמש מאיר עכשיו בלבנה. ואז אתה מקבל שכל. ברגע שאתה פועל על פי השכל האלוקי, אתה מקבל שכל. עכשיו, מה קורה? עכשיו יתרומם לך השכל שלך טיפה, כן? מה קורה אז? מה יקרה בפעם הבא שאתה צריך להניח תפילין? אתה צריך שוב פעם, אפילו אם אתה עכשיו מבין משהו בעניין של הנחת תפילין, עדיין, כשאתה בא להניח תפילין, אתה צריך לשים את השכל בצד ולהניח כי ככה ציווה הבורא ידבר. וככה בכל הדברים. עכשיו, מה קורה עם השכל העצמי שלך? כמה שאתה יותר זוכה לשים אותו בצד ולהתחבר לשכלים אלוקיים, השכל שלך הולך וגדל, הולך וגדל, עד שמה כתוב? עד שנעשה רבן אומר, והיה אור הלבנה כאור החמה. הוא נהיה בסוף, אתה נהיה כזה כלי, שאור הלבנה הוא כאור החמה. השכל הכאילו עצמי שלך, נהיה שכל אלוקי. אתה פתאום משיג השגות שאין לנו, אנחנו בכלל לא מבינים מה זה. מתקיים בבינם, קרן אור פניו כפשוטו. במי התקיים קרן אור פניו? חוכמת אדם תאיר פניו. משה רבנו, אצלו זה, הוא נהיה כפשוטו. מהיר ברמה שאנשים פחדו ממנו. אבל העם הופך למשהו אחר לגמרי. זה מהלך אחד. מה אתה אומר שם, אלישה? כן, נכון. זה התורה שלו ממש. יותר מזה כתוב, אשרי ששולח בדר, כן? כי אם בתורת השם חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה. בהתחלה זה תורת השם, זה הופך להיות תורתו, התורה שלו. זה גם הסיבה שתלמיד חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. כי זה שלו. מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. כי זה, שום תשים עליך מלך, זה מצווה מהתורה, אתה לא יכול למחול על מצווה. אבל אם זה משהו שהוא שלך, אתה יכול למחול עליו. אז על התלמידות חכם, הצד שהתלמיד חכם, אנחנו למחול. יותר מזה, יש כתוב על דוד המלך, על מלכי בית דוד שיש להם, הם יושבים, מותר להם לשבת בעזרה, לא משנה, על דוד המלך, פעם הסברתי ככה, שזה המחלוקת, זה מה שלא הבינה מיכל בת שאול. היא ראתה את דוד מוחל על כבודו כמלך. הוא עושה סלטות ונגלה בשרו כנגלות, היא אמרה לו, כנגלות אחד הריקים, מה זה? אתה מלך, אתה לא יכול להתנהג ככה. היא אמרה לו, בבית אבא לא ראו פיסת יד ופיסת רגל. אבל יכול להיות שזה המחלוקת, ששאול, שהוא היה מלך, מצד סום תשים עליך מלך, זה מלך זמני. אבל דוד שניתנה לו המלוכה במתנה, זה שלו. הוא יכול להתנהג עם זה, זה שלו. כמו תלמיד חכם, שהתורה היא שלו, דוד המלכות היא שלו. אז זה לא ענייננו, אבל בוא נמשיך רגע הלאה. הצד השני, אומר הרב מצ'רין, זה הצד הפוך. בן אדם, עכשיו, לצורך העניין, הוא נתקל באיזה תאווה או באיזה ניסיון, בא לו לכעוס. יש לו, השכל העצמי שלו אומר לו, תשמע, זה לא יפה לכעוס. יש לו אותו כוח, שמכוחו הוא יכול לשים את השכל בצד, ולעשות מצווה אפילו אם הוא לא מבין אותה, יש לו, הוא יכול להשתמש באותו כוח לשים את השכל בצד ולהתנהג בלי שכל לעשות עבירה. אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנס ברוח שטות, נכון? הוא צריך להיות שוטה באותו רגע. אתם איתי? אומר רב מצ'ורין, גם זה מתניע איזשהו תהליך. ברגע שאתה שם את השכל בצד ועובר עבירה, אז אתה מקבל הערה במרכאות או החשכה ממה שנקרא חמה דה סיטרא אחא. יש שכלים עמוקים של אפיקורסות, שאם בן אדם על ידי מעשים רעים, הוא יכול, זה מעוות לו את השכל, זה לא שזה נשאר רק בגדר מעשים רעים. אדם שעושה מעשים טובים, הוא מקבל שכליים בקדושה. אדם שעושה מעשים רעים, הוא מקבל שכליים, זה סיטרא אחא. לכן אתה תראה הרבה פעמים אנשים, שאחרי שהם עושים כל מיני דברים, פתאום נהיה להם איזה קושיות מקושיות שונות. זה לא קושיות, זה תירוצים. כמו ש... אחד מגדולי ישראל שפעם פגש מישהו שלמד איתו בישיבה, והוא אמר לו, למה עזבת אתה? הוא נהיה חילוני, הוא אמר לו, למה עזבת? אז הוא אמר לו, היה לי המון קושיות. אז הוא אמר לו, זה לא קושיות, זה תירוצים. אז הוא אמר לו, למה? אז הוא אמר, מה קודם? התחשק לך לעשות עבירות, ואז היה לך את הקושיות, או קודם, או שקודם היה לך קושיות, ואז עשית עבירות. הוא אמר לו, האמת, קודם עשיתי עבירות. אז הוא אמר לו, אז זה לא קושיות, זה תירוץ, זה בא לתרץ את המעשים שלך. אבל לפי מה שאמרנו, זה גם לא רק עניין תירוצים, זה עניין שזה תולדה של המעשים הרעים. באמת יש, מי הצד השני של
יש את הסקאלה. צד אחד משה רבנו שזכה שקרה נור פניו, שהוא נהיה פני משה כפני חמה, נכון? כתוב פני משה כפני חמה, פני יעקב אבינו, שכתוב שיוסף סיפר להם את החלום, אז הוא אמר שמש וערך ואחד צריך כוכבים משתחווים לי. כתוב במדרש שיעקב אבינו אמר מגילה לו רז זה ששמי שמש. הוא נהיה השמש, הוא השמש, ויזרח לו השמש. נכון? זרחה לו השמש. מי בצד השני של הסקאלה? יפה. בלעם, זה בסיטרה אחר כנגד משה רבנו. מה בלעם היה עושה? הוא היה עושה בצורה יזומה מעשים מכוערים כדי לזכות במרכאות לשכלים של הקליפה. מה בן אדם כזה היה כתוב שהוא היה בעל האתון שלו? מה זה הדבר הזה? הוא היה מלך. בלעם, מלך, יכל לעשות מה שהוא רוצה. אבל היה כאילו, זה כל העבודה הזו, פעם קראתי באיזה מקום, העבודה של בעל פאור, שהם היו עושים דברים הכי מגונים והכי מכוערים כדי לשבור את כל העקבות להיות כלי לסיטרה. כי יש שכל פרטי, שכל של ברם, שאומר לו, תשמע, מה זה? זה גועל נפש. הם שוברים. שלא יישאר לי שום שכל, שום שכל, כדי שאני אהיה כלי שלם לעשית רחה. זה כל הקטות גם היום, יש השם ישמור, כל מיני קטות דוחות ומכוערות, שהם עושים דברים נוראים כדי לשבור את הרחמנות, לשבור את השכל העצמי שאומר לך איך לא להתנהג. דווקא אני עושה כדי, תבינים? זה שיטת, זה דברים עתיקים. שיטת יעקב, שיטת עשיו, תמיד הבחורה. יעקב הוא צריך לזכות, להשלים את עצמו, וברגע שהוא משלים את עצמו, הוא לוקח גם את החלק של עשיו. זה כאילו בסוד, הידיים ידי יעקב, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. הרי שואלים, יצחק אבינו, הוא בא לברך את יעקב. ופתאום הוא אומר, מה זה? הוא מדבר כמו בעירת שמיים. הוא רצה לברך את, כן, בפועל הוא בא לברך את יעקב, כי הוא רצה לברך את עשיו, פתאום הוא שומע, הוא מדבר כאילו בעירת שמיים. יקום אביו, יוכל מצאת בנו, וכאילו מין דיבורים כאלה, הוא אמר שם השם לא שגור עליו. אז הוא אמר, רגע, הכל, ואז הוא אמר, בקשה היווה מושכה בני, משש אותו רואה ידיים סעירות, כנראה סבא היה מאוד סעיר, שזה היה, הדמיה של זה, זה היה פרווה של עז, כנראה הוא היה זה סעיר ככה צפוף. ואז הוא אומר, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו. ואז הוא אומר, טוב, יאללה, מברך אותו. מה, זה אמור להיות כאילו, זה היה, זה המנגינה של הנורה האדומה שנדלקת, כן? מה קורה פה? הכל כל יעקב בן המסלב, בוא נעצור הכל ונראה מה קורה פה, משהו מוזר. נכון? לא, הוא מברך. אז כתוב כזה, בדרך הדרוש, כתוב את זה בספרים, שהוא אמר, זה מה שאני מחפש. הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, זה התיקון, שיעקב הוא גם כן יכול לקחת מעשיו את מה שצריך. אה, לא יכול להיות שעשיו ידבר כמו יעקב, זה ברור. יעקב יכול לשים משהו על הידיים. לא, יש להם קול שונה. לא, לא, אני ראיתי באחד המפרשים שאומר, לא, קודם כל רשי אומר שהוא התפלא ששם שמיים שגור על פיו. אז כאילו שואלים מה, זה לא מה שכתוב. אז לא, ראיתי באחד המפרשים שאומר שתאומים, הרבה פעמים יש להם את אותו קול גם. בגלל זה רשי מפרש שהקול קול יעקב, זה הכוון, כן, איך שהוא מדבר, הסגנון. אבל הוא אמר, אדרבה, יש אחד כזה שהוא, אם יעקב יכול להיות כזה, גם ברוך יהיה. ככה מסבירים ככה בבדיחות, אמרתי לכם את זה בשבת. שכשהוא שמע שהוא, עשיו אמר, אחי קרא שמו יעקב, ויקבני זה פעמיים, את בחורתי לקח, ואתה לקח גם את ברכתי, נכון? הוא הוצא, אז יצחק אומר, גם ברוך יהיה. למה אומר, מה, אני חשבתי שהוא כזה שלפר, לא יודע להסתדר, הוא רוחני כזה, רק רוחני. אתה אומר לי שהוא יודע להסתדר, אז מעולה, גם ברוך יהיה. אני חשבתי שאתה תהיה כאילו, הוא יעסוק ברוחניות, ואתה, אין לו קשר עם העולם, הוא שכל מופשט. ואם אתה אומר לי שהוא גם יודע כאילו, יודע קצת לעשות עניין, אז עד רבה, בסדר? הוא פעל, אבל פעל. נכון, באמת זה הרוח הקודש של רבקה. שזה גם איזה סוד כזה של, כנגד, עכשיו אני ככה רוצה להגיד, שכנגד ההתגלות הלב של עשיו, שזה נראה ככה עוצמתי, אצל האימהות היה כתוב שהאבות היו בטלים לאימהות בנביאות, היה את הלב של רבקה. שרבקה קיבלה בנבואה, רב יעבוד צעיר.
ואז היא אמרה לו, עליי כלילתך בני, בוא נעשה משהו לפני משורת הדין, הולכים לעבוד על אבא שלך, אני אביא גדי עזים שלי, ואתה תעזב, וכאילו מעשה לא כל כך, לא גלט, זה מעשה של לב. כן, זה מעשה כזה של, היה צריך את הלב, הלב של רבקה, פתאום בום, נכנס שם לסצנה, כי באמת עשיו הוא בלבל. אתם מבינים שכשעשיו היה אומר איך מעשרים את הטבן ואיך מעשרים את המלח, אתם מבינים שכדי לשאול שאלה כזו ושזה ישמע הגיוני, אתה צריך לראות טוב, אתה לא יכול לראות כמו איזה, כן, כמו איזה יצור ולשאול שאלה כזאת. אתם איתי? נדמה לי, אומרים בשם, אולי רב מאיר מפרי משלן אמר פעם ש... אתם יודעים מה, הוא שאל את התלמידים שלו, אתם יודעים מה ההבדל בעיניך, איך שיעקב היה נראה ואיך שעשיו היה נראה? אמרו לו, מה הוא אמר שלעשיו היה שטריימל יותר גדול. לא היה הבדל ביניהם. היה נראה טוב עשיו. בסתר היה עושה דברים נוראים, אבל... היה לו ראש טוב, בגלל זה הראש שלו נקבר במערת המכפלה. רק הראש. יש כזה משפט ביידיש? כן. היה לו ראש. תמיד מסבירים, נכון? אנחנו שמים גרטל במותניים, נכון? מי ששם. למה? להפריד בין מה? בין הלב לערווה, נכון? הדומיים, הם שמים את הגרטל כאן, על הצוואר. והעניבה, כן? להפריד בין המוח ללב והערווה. והערבים שמים את הגרטל פה, על על הכפי למעלה. הכל מתחת לגרטל. אה? כן. טוב. באמת גם השילוב הזה צריך תמיד את השילוב בין החמה ללבנה. השילוב הזה שרבנו מדבר עליו כאן, השכל, אם הזכרתי מהשמעילים והאדומים, אז גם נכון, הלוח שנה של, של, של אדום זה לפי, לפי השמש. כאילו שכל, אבל בלי איך שהשכל בא לידי ביטוי. תן לי לבטא איך שבא לי. בתחום הביטוי תשאיר לי, שכל מופשט אני מוכן לדבר, אבל לא לקשר את עצמי לשכל והחוכמה שבכל דבר. יש להם בעיה בהתקשרות, בערני מקשר יש להם איזה בעיה. אז הלוח שנה שלהם, מה הלוח שנה של הערבים? רק ירח. רק לפי הירח, רק לפי הלבנה. גם הערבים, כאילו הסמל שלהם על המסגדים זה ירח, נכון? כי הם רק אללהו אכבר, אמונה ובלי שכל. ואיך הלוח שנה שלנו? הוא על פי הלבנה. אבל אנחנו כל הזמן מאפסים אותו לפי החמה. נכון? זה עושים שנה מעוברת ובכלל, כאילו, נכון? אנחנו דואגים שלא יצא פתאום חודש האביב, לא באביב. אז זה גם העבודה של האדם. תמיד אמונה חזקה, אבל האמונה היא חייבת לעמוד מול השכל, תמיד. אם לא, זה נהיה אמונה כוזבית. זה נהיה אמונה שבמה אתה מאמין? מה החלטת שאתה מאמין בזה? בלי שכל. לא שייך. עכשיו תבינו שרבנו כאן נותן לנו את הכלים הכי בסיסיים לעבודת השם. כי כל זמן שלא מבררים את המהלך הזה, אז כל אדם יש לו את השאלה הזאת. איפה הלב שלי? איפה אני? איפה הרגשות שלי? איפה השכל שלי? איך זוכים לשכל? מה קורה בעולם? כל השאלות, אבל הוא אומר, תירגעו. דבר ראשון, באת לעולם כדי להסתכל בשכל של כל דבר, ולקשר את עצמך לחכמה והשכל של כל דבר, כדי שיעיר לך השכל של כל דבר, להתקרב להשם יתברך על ידי אותו הדבר, זה מושכל ראשון. לב, זה עוד איזה עניין. ואתה צריך הרבה אמונה, אתה צריך הרבה לפעול באמונה, לחבר את האמונה אל השכל, לברר את האמונה. אמונה כמו שהיא, זה כאילו... אמונה כמו שהיא, בלי שכל, זה אסון, זה עבודה זרה. גם אותו ערבי, תחשבו איזה אמונה זה, ערבי שהולך מתפוצץ, ואומר אללהו אכבר ומתפוצץ. הורג את עצמו, איזה אמונה בעולם הבא, ועוד באיזה שטות, שהוא מאמין שיתנו לו בעולם הבא איזה קשקוש. שהוא מאמין, באמת, דברים ילדותיים. אבל יש לו אמונה חזקה, אבל זה לא אמונה. אמונה התקריאת כדתחבר באמת, כתוב בזוהר. חייב שהאמונה תהיה מחוברת לאמת, וזו העבודה שלנו כעם ישראל, שזכינו לקבל את השכל מהשם יתברך ישירות במעמד הר סיני. והעבודה שלנו זה לחלוק עם כולם. לחלוק וללמד, קודם כל את עצמנו, וללמד את עם ישראל כולו, וללמד את העולם כולו, את הדבר הזה. רב שלמה קרליבך אומר שלעתיד לבוא, יש שיח בין יעקב לעשיו. אז יעקב יגיד לעשיו,
נכון, אתם עשית, כי רצון השם היה שאנחנו נהיה בגלות, כדי שנזדכך וכו'. אבל למה הייתם כאלה אכזריים? הגזמתם. אז הוא אומר שעשיו יגיד ליעקב, נכון, אתם קיבלתם את התורה, אתם העיקר, אבל למה הייתם כאלה קמצנים? למה לא שיתפתם גם אותנו קצת? למה נתתם לנו ככה להפוך, להמציא לנו דתות, להיות זרוקים בחוץ, כאילו, במקום קרב גם אותנו? זו העבודה של יעקב, יעקב איש תם. יושב אוהלים, אבל הוא גם כן. וישב יעקב בארץ מגורי אביו, מלמד שגייר גרים, כמו יצחק, כמו אברהם. כל העבודה זה לקרב את כל העולם לעבודתו יתברך. זה. גם אנחנו לא מגיירים, כאילו, אני ואתה? לא, אני הדרך זה להרחיק גרים, כאילו, אני גם לא מתגייר. וכן רוצים שכל אחד יהיה מקום. כן, הפשטות זה שבעצם כתוב בהלכה, אף פעם לא כתוב גוי שיתגייר, כתוב גר שנתגייר. זה פשוט, זה נשמות מיוחדות שאמורות להתגייר, אבל באופן כללי, נתכוון לקרב, נתכוון לקרב שבע מצוות בני נוח, שהעולם יבוא לסדר שלו, שאנשים יבינו מה השכל שמאחורי הדברים. זה השכל הכי בסיסי, לדעת, באת על העולם, מה מצפים ממך? להבין את השכל. אז זה בחינת יצר טוב ויצר הרע, כי היצר טוב נקרא מסכן וחכם. זה בחינת מלכות, שהיא בחינת ענייה ודלה, דלת לה מגרמה כלום, כי היא מה שמקבלת מחוכמה. ויצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. בחינת מלכות דסית רחה שאינה חפצה בחוכמה ושכל, בחינת לא יחפוץ כסיל בתבונה וכו'. אז יש שני הכוחות. הכוח השני, מלך זקן וכסיל. זה כסילות, כי זה טיפשות וזה רוח שטות לעשות את כל הדברים שבא לך כשאתה משלם על זה מחיר כבד מאוד. כל אחד מבין שזה טיפשות. אבל בתוך החיים זה לא פשוט לזהות את הטיפשות הזאת. והבן אדם הזה הוא נקרא מלך. מלך זקן וכסיל. למה הוא מלך? דיברנו על זה שיעור שעבר. כי הוא מלך, הוא עושה מה שבא לו. נכנס לאוטו בשבת מניע, נוסע על הים, לעשות מנגל בשבת. אף אחד לא אומר לו מה לעשות. היצר הטוב הוא נקרא ילד, אבל הוא נקרא זקן. שימו לב, מלך זקן וכסיל. ביצר הטוב הוא נקרא, רבנו לא מביא את הילד, אבל ילד מסכן וחכם. למה חכם? כי הוא מחובר לחוכמה. באמת זה חוכמה עצומה לדעת. אבל הוא נקרא גם ילד, כי המהלך של עשיו, דיברנו על זה שהמהלך של יעקב זה ואורח צדיקים כאור נוגה, הולך ואור עד נכון היום, זה מתחיל עם קושי, וזה הולך ונהיה יותר ויותר מואר. אבל תמיד יש משהו חדש, באמת, כמה שזה כמו אדם שהוא היה בחושך, ולאט לאט נדלק האור יותר ויותר, הוא יותר ויותר מבחין בפרטים, יש לו התחדשות. המהלך של עשיו, זה מלך זקן וכסיל, אין חדש תחת השמש. זה תמיד אותו דבר. בגלל זה מי שהולך במהלך הזה, בסופו של דבר הוא נהיה זקן. אפילו בגיל צעיר הוא כבר נהיה זקן. הוא לא בהתחדשות. אתם רואים זקנים של תורה, הם נראים, יש להם חיות אדירה. ואנשים זקנים של, לא של תורה, הם רואים שהם בלי חיות, אפילו בגיל הרבה יותר צעיר. מחפשים, אבל לא מוצאים. יש כזה... אני זוכר פעם הייתי מלמד באיזה כולל, ובאו לעשות כתבה על הכל, לא זוכר איך הגענו לזה, אבל מישהו בא לעשות כתבה על העיתון. מניה, הגיעו לנו פילים לישיבה. משיח הגיע. הייתי מלמד בזה כולל, ומישהו ביקש לעשות כתבה, ואמרתי לו שיבוא, וליוויתי אותו. ואז בדיוק למדנו בכולל, בהלכות בשר וחלב, יש סעיף בשולחן ערוך על איך מכשירים כחל. אתם יודעים מה זה כחל? כחל זה העטין של הפרה. הרי הוא ספוג בחלב, והוא בשר. איך אוכלים אותו? היום לא כל כך נוהגים לאכול עטין, אבל זה כנראה היה פעם איזה מעדן כזה. אז יש על זה דיון שלם בפוסקים, איך מכשירים כחל, ובאיזה שלב, וכו' וכו'. והגענו, בדיוק אני והכתב הזה הגענו, והוא שומע, עמדו שם שניים בחצר של הכולל, והם התווכחו על מה הפשט בשולחן ערוך, בצעקות. מה פתאום? אני אומר לך שזה, מה? אז הוא אומר, או, יש אקשן, וזה אומר, על מה הם רבים? אמרתי לו, על איך מכשירים עטין של פרה. אז הוא אומר לי, מה אתה רציני? אז ככה הוא התחיל, הוא כתב כתבה מאוד מאוד אוהדת, אבל הוא התחיל אותה, הוא כתב, באתי לצפת, עיר הזה, אני רואה שני אנשים מבוגרים רבים בכל הקולות, על איך מכשירים עטין של פרה. הוא התפלה על עוצם החיות בדבר כאילו מם, אבל באמת בתורה, כשבאם זוכה לעסוק בעצם השכל, תמיד אומרים על הרעבד והרמב״ם, יש לפעמים לשונות חריפים, אז אומרים, זה לא בני אדם, זה שיטות כאן מתנגחות. יש כאן דברים ברומו של עולם, על איזה אוטו יותר טוב, פרארי או
לא יודע עכשיו אפילו להגיד לכם איזה שם, זה לא משהו שמישהו יכול להתלהב עליו. הוא הזכיר, נדמה לי, בשיעור קודם על השמיטה, הוא הזכיר שהיה מחלוקת, יש מחלוקת בית יוסף והמוות, נדמה לי שהמוות כותב, הוא אומר, התנצחנו בדבר שלוש שמיטות. שלוש שמיטות, שמיטות הכוונה, כן, 21 שנה. אז השיטה של עשיו, אתה מלך, אבל אתה זקן וכסיל. אתה זקן כי אין חידוש, זה תמיד זה אותו דבר. עצר, אין לו מה למכור. זה קשקוש. ואתה גם כסיל שאתה הולך אחריו. כי אתה לא מחובר לחוכמה. והיצר הטוב זה ילד מסכן וחכם. הוא מסכן כי הוא כאילו כזה, הוא לא בעל הבית. מה לעשות? אומרים לו את זה, הוא אומר, אסור לי. מה אני אעשה? אפשי ואפשי, אבל, לא, סליחה. כן, יש, שבעם לא יגיד, אי אפשי, אני כאילו לא רוצה, אלא אפשי ואפשי, אבל מה אני אעשה ובורי אסר עליי כאילו? זה ילד כזה, אתה תמיד, אבל זה מסכן, אבל אתה חכם, כי זה הדבר האמיתי. מרבנו, זה יצר טוב ויצר רע. וצריך כל אחד להיתן כוח לבחינת מלכות דקדושה, להתגבר על מלכות דסיטרה אחרא. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר טוב על יצר רע. אדם לא צריך, אנחנו לא צופה, ואדם לא צריך להיות צופה מהצד. להגיד, וואלה, מאבק מעניין פה. יצר טוב, יצר רע. בוא נראה את מי אני מעודד. לא, אדם צריך להיות אקטיבי, הוא צריך לדעת שלתת כוח ליצר הטוב, להתגבר על היצרה. אמרתי לכם פעם, שקראתי באיזה ספר פתגם אינדיאני עתיק, אתם זוכרים? אמרתי לכם את זה? שהאינדיאנים אומרים, אתה בטח לא יכול להגיד לא, כי אמרתי, בטח שמעתם את זה כבר שלוש פעמים עם רמת הסניליות שלי, שאני מספר את אותם סיפורים. האינדיאנים היו אומרים שכל אדם יש לו בתוכו שני זאבים, הזאב הטוב והזאב הרע. אז אומרים, מי מנצח? הזאב שאתה מאכיל אותו. את מי שאתה מאכיל הוא זה שמנצח. כן, נכון. כן. ועל ידי מה נותן כוח למלכות דקדושה? על ידי התורה שהוא עוסק בכוח. כמו שאמרו רבותינו זכרונם לברכה, לעולם ירגיז אדם יצר תורה. היא אזיל, אם היצר הלך מוטב, אם לאו יעסוק בתורה. וזה כפשוטו, וצריכים להגיד את זה מאוד ברור, זה כפשוטו. כשאדם לומד תורה, הוא פשוט נותן כוח ליצר הטוב שלו. הוא מקבל, הוא כאילו מאכיל את הזאב הטוב. הוא ממש, זה ממש פשוט. אתה לומד תורה. עכשיו, רבנו אומר כאן לימוד תורה בכוח. הוא לא מסביר מה זה בכוח. אני חושב, אבל רבנו התחיל, אשרי תמיד דרך ההולכים בתורת השם. אני חושב שזה הנקודה של הבכוח, כמו שהרמב"ן כותב לבן שלו, שבכל דבר שאתה לומד, כשאתה קם מהספר, תראה איך אתה יכול לקיים אותו. אין קושי ללמוד תורה בצורה תיאורטית, כן? אבל ברגע שאתה מקשר את זה לעצמך, ואתה מבין שזה הקושי, להשתנות, לתקן את המלכות שלך, אתה נותן כוח למלכות שלך, להיות כלי יותר זך כדי לקבל את אור השם. ככה אתה מנצח את היצר הרע. הרי למה קשה לבן לקבל את החוכמה? קודם כל, התורה היא גם החוכמה, תבינו טוב, התורה היא גם החוכמה והיא גם הכלי. היא גם החמה וגם הלבנה בו זמנית. יש בה, אוי, עכשיו אני חושב על זה, פלא פלא. לא, בסוף התורה, אז רבן אומר שמכין עליה בלוותא דחקיקא לאקי אשר אקי. שהתורה היא נקראת, יש בה מקלות ושמות. אני עכשיו חושב על זה, שזה באמת, המקלות זה כאילו יותר קשור למבנה של התורה, למצוות כמו שהן מוגדרות. והשמות זה קשור למאור שבמחזירו למותם. יש בתורה את שני הדברים. גם רפואה, הרב מצ'ון מסביק, זה אומר שזה הלך שני סוגי רפואות. למשוגעים במצב התחלתי ולמשוגעים במצב אקוטי. הוא אומר שמשוגע, הרי כולנו קצת משוגעים, נכון? אבל יש משוגע שהוא, אנחנו נורמליים, אבל אנחנו משוגעים. אתם יודעים מה ההבדל? כשהשיגעון הוא ברמת הנורמה, כולם משוגעים, אז זה שיגעון נורמלי. יש שיגעון שהבנם הוא כבר, יש משוגע שהוא נורמלי, יש משוגע שהוא כבר לא נורמלי. אומר רב מצ'ין, זה כאילו שני שלבים. יש שאדם עושה מתנהג בצורה של שיגעון, אבל הוא עוד יודע שזה שיגעון. אז הוא אומר שם, המקלות, אם אתה נתן לו איזה פליק, ברוחניות ובגשמיות, זה יכול לעזור לו לצאת מזה. כי הוא יודע שזה לא בסדר. יש שלב שהבן אדם, הוא השתגע שלב, עבר, חצה איזה גבול,
והוא הגיע לרמת שיגעון שהוא כבר לא יודע מה טוב ומה רע. הוא באמת חושב שזה... כאן לא יעזור להרביץ לו. כן? כאן אתה צריך שמות קדושים. אז הוא אומר שזה הדינים שבתורה, זה המקלות. ואני יודע, זה לא בסדר. אבל הוא אומר, אבל בא לי. אני אומר, רגע, אבל זה קרת. הוא אומר, טוב, אז יאללה. ויש מצב שבאם לא יודע כלום, מה יעזור, מה זה משנה קרת, לא קרת. פה הוא צריך את הישועה שבתורה. אבל אני אומר, יכול להיות שזה קשור לעניין של החמה והלבנה ששניהם נמצאות בתורה. כשאתה לומד תורה, אתה גם מקבל כלים, כי אתה, אם אתה מתנהג על פי התורה והמצוות, אז המלכות שלך מזדקחת. הלב שלך מזדקח, המוח שלך מזדקח, כן? וגם אתה מקבל, יש אור בתורה, שזה ממש אור השם. זה מרפא כאילו בשתי החזיתות. וכמו שאמרו אבותינו, זכרונם לברכה, אם פגע בך מנובל זה, משכהו לבית המדרש. כי על ידי התורה נותן כוח למלכות דקדושה. ואזי מקבל את המלכות שהיא בחינת נון, חיות מן החוכמה, שהיא בחינת חטא. ונתחבר ונתקשר החטא והנון, ונעשה אור הלבנה כאור החמה, ותוך הפעולות שלו מתחיל להעיר אור החוכמה. כי הוא קודם כל עושה פעולות על פי התורה, כי הוא לומד תורה ומקיים תורה. הוא הולך בתורת השם. הוא לא לומד תורה כאילו באוניברסיטה, הוא לומד תורה על מנת לקיים. ואז הפעולות שלו נהיות פעולות מתוקנות, וכשהפעולות שלו נהיות פעולות מתוקנות, מאיר בהם אור החוכמה. ואז הוא מקבל חיות. עכשיו, דיברנו על זה שחן, עיקר חן זה החיות. כי לפעמים אדם הוא כבר, הפעולות שלו באמת פעולות יפות, מחוברות לחוכמה, אבל לא מאיר בהם ממש אור החוכמה. הוא עושה את זה בלי חיות. זה יתבטא בזה, כמה שיותר מאיר אור החוכמה בפעולות שלך, יותר אתה עושה אותם בחיות. זה ברור שאינו דומה אדם שמבין שהוא זכה פה, כן? אם אדם עכשיו הודיעו לו שהוא זכה בלוטו ב-20 מיליון שקל, אתה תראה אותו מקבל חיות אדירה, נכון? הוא להגיד, וואלה טוב, אני אלך לקחת את הכסף עכשיו. אתה תראה שם, מה? אני? 20 מיליון שקל, וואו, איפה זה, איפה לוקחים? נכון? תראה אותו משאר בחיות אדירה. אותו דבר, מי שזוכה להבין שהתורה, כמו שצדיקים זכו להבין שהמצוות הם דבר עצום ונורא, זה הכל נעשה בחיות אדירה. נכון? צדיקים שלוקחים את האתרוג, כמה פעם נפל להם האתרוג מעד, מרוב שהם רעדו, מרוב התרגשות. הרמב"ם אומרים שהוא היה מניח תפילין, היו צריכים להחזיק אותו שני אנשים. כל יום. מרוב גודל המעמד. את עכשיו מניח קיטרין דה מלכה. סיפרתי לכם את הסיפור על הרב שרבי, פעם לקחתי, היה היורצת שלו לפני שבועיים, לקחתי פעם טרמפ מישהו ממירון לבני ברק. בדרך הוא סיפר שהוא היה כזה גבאי של הרב שרבי, והוא סיפר לי כל הדרך סיפורים על הרב שרבי, סיפורים נפלאים. אחד הסיפורים סיפר שפעם ראשונה שהוא הלך לרב שרבי, הוא היה בצבא, ואומרים שהרב שרבי היה לו איזו חיבה מיוחדת לחיילים, ככה הוא טען. וליוו אותו כזה הביתה, ואשתו של הרב שרבי שהייתה עושה סדר בעניינים, אז היא אמרה, טוב, כולם, לילה טוב, חוץ מהחייל, בוא אתה תיכנס, כי היא הכניסה אותו. והוא ישב עם הרב שרבי ככה בסלון, או לא יודע במה, התחילו לדבר, והרב שרבי היה קערה עם פירות, והרב שרבי לקח את הפרוח או איזשהו פרי, פתאום הוא ראה שהוא... כאילו חטף כמו איזה, הוא חשב שהוא חטף התקפת לב או איזה אירוע מוחי או משהו, כי הוא ראה שהוא נהיה כולו חיוור, והוא כאילו ישב כזה פתאום, אז הוא מאוד נבע, הוא רץ למטבח, לרבנית, ואמר לרבנית, בואי מהר, קרה משהו, הרב, קרה לו משהו. אז הוא אמר שהרבנית אמרה לו, הוא לקח איזה פרי ביד? אז הוא אמר לה, כן, הוא בדיוק לקח צפוח וזה. אז היא אמרה לו, זה תמיד ככה, כשהוא צריך להגיד שם השם, זה מה שקורה לו, כאילו. תבין? מה? מאוחר? וואה, וואה, טוב. אז למה נזכרתי בזה? שאדם, כשאדם הוא מהיר באור החוכמה, אז כל ההתנהלות שלו, כל קיום המצוות שלו, הכל זה בחיות אחרת, הכל זה בעוצמות אחרות. אבל צריך סבלנות לתהליך. והתורה היא נותנת כוח. התורה, אין כמו התורה. התורה זה ריפותי לשוריך ושיקוי לעצמותיך. זה רפואה להכל. תראו את השיר האהבה שהבן איש חי, תסתכלו, כותב שיר אהבה לתורה. איזה שיר נפלא. באמת. וגם השירים, נכון? יש את השיר שאנחנו תמיד שרים. יפה ותמה, תורה תמימה. הנעימה, זה כאילו איזה, ממש משהו, זה התורה. אנחנו צריכים להעריך את זה. כי לפעמים כשהאדם, המפגש הראשוני שלו עם התורה בגיל מאוד צעיר היה מפגש כפייתי קצת, שכפו עליו את התורה כמו כפו עליו הר כגיגית, אז זה טיפה פחות
הוא צריך להגיע להדור כימוע בימי אחשוורוש, לעשות איזו תשובה ולקבל את התורה מחדש, בשביל שהיא תוכל לפעול בו. בוא, אז רק נסיים את הפסקה הזאת, שלא נחסום שור בדישו, כבר חסמתי אתכם הרבה זמן. ואז מקבלת המלכות, שהיא בחינת נון, חיות מן החוכמה שהיא בחינתכן, ונתחבר ונתקשר החטא והנון, ונעשה אור הלבנה כאור החמה, וכשזה קם זה נופל, עשיו ויעקב יש בהם יחסי גומלין. כשזה קם זה נופל, ואזי נופל ונתבטל מלכות הרשעה. כמו שכתוב, כי ישרים דרכי השם, וצדיקים ילכו בהם ופושעים יכשלו בהם. היינו, על ידי דרכי השם, היינו התורה. שוב פעם, אמרתי לכם, ההולכים בתורת השם, זה נקרא דרכי השם. זה ללכת בדרך. התורה זה לא ללמוד תורה בצורה תיאורטית, אלא ללמוד, ללכת בדרך התורה. בדרך התורה. היינו התורה, על ידי זה הצדיקים שדבקים במלכות הקדושה, הם נתחזקים ומקבלים כוח על ידי זה, ופושעים יכשלו בהם מבחינת מלכות הרשעה, מבחינת יצרה, שנופל ונכנע על ידי התורה. זאת אומרת, רבנו אומר, ישרים דרכי השם, הם פועלים בתוכך שני דברים. צדיקים ילכו בהם, הצדיקות שלך מתחזקת, ופושעים יכשלו בהם. בו זמנית זה קורה. הצד הפושע שבך, הצד הפושע הזה שלא רוצה להקשיב לשכל ורוצה לעשות מה שבא לו, הוא נחלש. אז התורה היא התרופה להכל. בעצם בלי תורה, זה מה שיעקב הבין, הוא אמר לך, אמר לך 14 שנה ללמוד תורה, קודם כל, לפני שאתה, הוא הבין לאן הוא הולך, בית לבן, ואחרי זה הוא ידע שיש עוד פגישה עתידנית עם עשיו, ועם השר של עשיו, ועם מי לא, ועם כל העולם כולו בעצם. הרבה תורה, הוא הכניס בעצמו הרבה תורה, ותמיד צריך להמשיך. רבי נתן כותב על רבנו, שלמרות שהוא עסק בצורכי ציבור, והשגותיו היו משוטטות בעולמות העליונים, ועסק בתיקוני נשמות, ועסק במה לא, הוא אומר, עם זה, הוא היה תמיד מתמיד הרבה בתורתו, ללמוד כפשוטו הרבה. רבנו תמיד היה יושב, לומד הרבה תורה. הוא אמר שבזמן שאנשים נפגשים בבית כנסת, פטפטים, מה נשמע, מה קורה, אחי, וזה, הוא אמר שהוא לומד 4 דפים שולחן ערוך עם כל הפוסקים. עם כל הנושא כלים הקטנים שמסביב, 4 דפים. בזמן שככה, ההוא מביא את התה, המחם עובד, לא עובד, כן? שם יעזור, נזכה ללמוד הרבה תורה, נזכה להגביר יצר טוב על יצר רע, בעזרת השם.